מאזיניי, שלום רב. אינני יודע אם אתם מכירים את השם ג'רמי לוי, מי שהיה מנכ"ל חברת טבע. הוא מחזיק באזרחות אמריקנית וישראלית, שיזם והחתים מכתב. הייתי רוצה לקרוא לפניכם את תוכנו. המכתב הזה נשלח לאנשים שחתמו עליו, בהם בכירים במערכת הביטחון, בכלכלה, בחברה, באקדמיה הישראלית, ביניהם משה יעלון, דן חלוץ, תמיר פרדו מהמוסד, דני יתום מהשב"כ, וגם נדב ארגמן, יעקב פרי מהשב"כ, חתני פרס נובל לכימיה, אוי ואבוי לנו איזה כימיה הם עושים לעם ישראל בימים אלה, אהרון צ'חנובר, אברהם הרשקו, דן שכטמן. את המכתב הזה הם שלחו לנשיא המדינה וליושב ראש הכנסת בדרישה שאיננה מבוססת על שום חוק וחוקה במדינת ישראל, להדיח את בנימין נתניהו מתפקידו כראש ממשלה. אבל מה שחמור במכתב הזה זה הדברים הקשים והנוראים שהם כותבים עליו. הם אומרים שהוא מסוכן למדינת ישראל, ידיו שפכו את הדם הזה, את דם חיילינו שלוחמים היום מזה כבר למעלה מ3.5 חודשים להגנת העם והמולדת מפני האויב החמאסי, החיזבאללה, תימן, עיראק, סוריה בראשות איראן. זאת מלחמה קיומית שאנחנו נאבקים עליה להישרד. זאת איננה מלחמת לוקסוס, זאת מלחמת אין ברירה שאנחנו חייבים לנצח בה. וחלילה, אם המכתב הנורא והמזעזע הזה, הבזוי הזה, שחבורת הפרופסורים האלה ואנשי הביטחון לשעבר, רמטכ"לים, אנשי מוסד ובשב"כ, בכירים בצבא, לא אקריא לכם את כל הרשימה הבזויה הזאת. האנשים האלה חותרים תחת אשיות קיומה של מדינת ישראל, וכל אחד ואחד מאיתנו חייב להתקומם נגדם. אני מציע לקרוא להם לסדר, שיחזרו בהם מהדברים הנוראים שהם הפיצו על מדינת ישראל. הם פרסמו את המכתב הזה ברחבי ארצות הברית, בקונגרס, בבית הלבן, לכל המפלגות, גם הרפובליקנית, והם אומרים, חוזרים ואומרים, בנימין נתניהו מסוכן לקיום מדינת ישראל. ידיו של בנימין נתניהו, לא החמאס, לא החיזבאללה, לא האיראנים, בנימין נתניהו שפך את ידם של 1,500 אזרחי מדינת ישראל, הוא אשם במה שקרה, והם חוזרים על מה שהיה עד 6 באוקטובר, דבר נורא ואיום, המרד שלהם נגד הדמוקרטיה הישראלית. הם אשימים אותו ואת כל בוחריו בכך שהם פועלים נגד הדמוקרטיה. וחשבנו לתומנו שהנה הגיעה המלחמה הנוראה הזאת שנכפתה עלינו, שלפחות נתאחד ונסלח להם על הדברים הנוראים, על הסרבנות שהם הפיצו ברחבי הארץ, שהם קרעו את צה"ל לגזרים. אמרנו נסלח לכם, נחבק אתכם, והנה באים ראשיהם של אותם סרבנים, אנשי מחאה, אנשי הקפלן, ואומרים לנו ראש הממשלה שלנו רוצח. רבותיי, אני קורא לכל עם ישראל, לכל מי ששומע אותי, להרים את קולו, לגנות את האנשים האלה, לגנות את מי ששלח אותם, להתאחד יחד להגנה ולהצלת מדינת ישראל. אין לנו מדינה אחרת, אין לנו ארץ אחרת. עם ישראל חי, וגנו את הקמים עלינו להשמידנו מבחוץ ומבית.